אתם הופכים לטרנספורמטורים, שנעים להכלת האנרגיה, להכלת האור הישיר, כדי להעביר אותו במינון וביכולת של האחרים לספוג. הוא בדרך כלל אומר שהוא לא אוהב להתנבא מה יהיה. מה יהיה לא ידוע, אפילו לעולם הרוחני. מה יהיה נמצא לגמרי בידיכם כבני אדם. מי שעכשיו עושה את הבחירות זה רק אתם. אתם לומדים לבחור כל יום יותר. אתם לומדים להיות כל יום יותר מי שאתם. כדור הארץ הוא שלכם. כדור הארץ היה בשליטה של ישויות הכוכבים והשפעתם. כל הנושא של האסטרולוגיה. הייתם נתונים להשפעות הכוכבים. כמו הטבע, כמו אמא האדמה, כמו עולם החי והצומח. כל הנושא של שפל וגאות, קיץ, חורף. כל הדברים האלה, הייתם נתונים לאותו מקום, להשפעה של האנרגיה הזאת. אתם נמצאים היום יותר ויותר במקום של יצירת הסכמות עילאיות מאוד גבוהות, של לאפשר לעצמכם להתחבר, למרות שהשכל אינו מבין. ועדיין ישנה השאלה, ועדיין ישנו הספק. לאפשר לבחירה העליונה להיות. ההסכמה שלכם לקחת את הכוח שלכם חזרה, היא שתיצור את השינויים בכדור הארץ. ככל שתתכווננו לתמונות של יופי, של צמיחה, של אהבה, כך תצליחו ליצור זאת. ככל שתתחברו לתמונות של הפחד וההרס, גם זה עלול להיות. לכן מה שחשוב זה לא מה יהיה, כי זה נמצא על כף המאזניים. ומי שיבחר, ומי שיעזור לבחור לכדור הארץ, זה רק אתם. אתם מבורכים עד בלי די. אתם אהובים עד בלי די. על הרצון, על ההסכמה, על היכולות שלכם, על הנתינה שלכם. הוא נוגע בכל אחד מאיתנו בלב, עם המון אהבה. לאפשר לנו את התהליך, לאפשר לנו לזכור שהמפתחות אצלנו, המפתחות בפנים, וזה תמיד נכון. קבלו את אהבתי, המון אהבה. המאסטר חנוך, הבורא, הבורא העליונה הקדומה, מלאכי הבריאה החדשה. תודה.